זכוכית. נפגוש אותה בכל מקום. בבית, במשרד, בכל מבנה, בכל פינה. בזכות פריצת דרך מדעית מעולם הננוטכנולוגיה, חברת סינגפור גאה להשיק את הפיתוח הכי מדובר בעולם הזכוכית, הננוגלאס. זכוכית המצופה בציפוי ננוגלאס היא בעצם זכוכית בעלת תכונה ייחודית, הדוחה לכלוך. שימו לב כיצד מרחפת טיפת המים על גבי ציפוי הננוגלאס ללא השארת סימנים על הזכוכית, לעומת הטיפה שנמרחת על הזכוכית הרגילה ומשאירה סימנים. ההבדל משמעותי. ציפוי הננוגלאס פשוט לא נותן למים להיצמד לזכוכית. כך נגרות טיפות המים ונעלמות מבלי להשאיר סימן ולכלוך מצטבר. התוצאה, זכוכית מבריקה ונקייה לאורך זמן, ללא צורך בניקוי תדיר. במפעל ננוגלאס במרכז הארץ פועל מסביב לשעון קו אוטומטי יחיד מסוגו בארץ לייצור הציפוי הייחודי. עם השקת הננוגלאס זיהו היזמים והקבלנים את הפוטנציאל וחשיבות המוצר ושילבו את זכוכית הננוגלאס בפרויקטים מובילים. עשו את הצעד הבא שיבטיח לכם איכות חיים בבית, ברכב ובעסק. דרשו זכוכית עם ציפוי הננוגלאס, שקוף שזה ננוגלאס.